בטוח. בואו נראה עכשיו את שקר מול גיל כהן. שקר משחיל אותו, שקר מתקדם, שקר! איזה גול! וואו, מוחמד שקר בקצב הבקעה מסחרר, פותח כאן את החגיגה עם שער מרהיב ביופיו. שער 54 משחקים. מול אחד משחקני ההגנה הטובים של אשדוד, לבוא ולפחק. רוצים לראות ש... מלמד. שילוב של כל כך נכון. מלמד! אברהם גול! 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 איזה גול! איזה שער! תומאסי! כדור שהולך ימינה, כדור מדויק. שואה משתחרר, וואצ'י רוצה לקבל, רוטמן! משחקים כדורגל, משוחרר, בכיף, שמביטים, שמסתכלים, מסירה פשוטה. האם זה יבוא עכשיו? זה יבוא עכשיו. 3-0!